שזה בתי כנסיות ובתי מדרשות. מקדש מעט. אנחנו לא מבינים מה זה בית המקדש. אנחנו חושבים שחסר לנו בית כזה מפואר של שלא ראת עין כמו, ושם מקריבים קורבנות ושם, אבל זה לא זה הדרגה של בית המקדש. אפילו שהיו רואים פני שכינה, עדיין זה לא כל הדרגה של בית המקדש. צריכים לדעת שכל זמן שבית המקדש קיים, העולם היה אחרת לגמרי. כל העולם היה בדרגה אחרת. קל וחומר ארץ ישראל, ירושלים, ועם ישראל היו בדרגה. זה דבר שאין לנו יכולת לתאר. בית המקדש, שם היה מרכז, כל ירושלים, בית המקדש בפרט, מרכז השראת השכינה. אומר הזוהר הקדוש שמבית המקדש היה יורד שפע לירושלים, ירושלים לארץ ישראל, ומארץ ישראל לכל העולם. כי שם ציווה השם את הברכה, חיים עד העולם. שם זה המקום, זה ירושלים, מקום המקדש. וירדנו פלאים בעוונותינו הרבים. יש בזוהר הקדוש מעשה נורא של רבי זעירא בא לפני רבי אלעזר וראה אותו בוכה בבכיות גדולות, בכיות עד שהוא נבהל אחרי שהצליח לגשת לדבר איתו. התחיל להסביר לו מה זה מקום המקדש, מה זה אבן השתייה. במקום, גם היום, זה דבר שאף אחד לא יכול, יכלו לגנוב את הארון, הארון השמור, הארון לא גנבו, אבל את המנורה יכולים לגנוב, את השולחן, הזהב, את הכל. אבל אבן השתייה זו אבן שעליה עומד כל העולם. כשהשם ברא את העולם הזה, ברא אבן אחת, זו אבן השתייה, ואמר לה, הרחיב עם מקום ההולך, והייתה מתרחבת עד שאמר לה, הקדוש ברוך הוא, די. בשביל זה אמר יעקב לבניו, אל שדי, שאמר לעולמו, די, יאמר לצרותינו, די. זה הדי הזה. והאבן הזאת, יש תשובה של רדב"ז, שהוא היה בזמן מרן, השולחן ערוך, והיה יותר מבוגר מרן, גדול מאוד היה. והוא פסק שהאבן הזאת שנמצאת היא עד היום, שם תחת הכיפה שלהם, זוהי אבן השתייה. אמנם, הוא שואל שאלה גדולה, אומר, בגמרא כתוב במשנה שאבן השתייה היו בה שלוש אצבעות על שלוש אצבעות. אתה בולטת מהאדמה, ועליה היה מונח הארון. אז אומר, הוא אומר, היום הוא שלח לבדוק, אסור לנו להיכנס למקום המקדש, להר הבית. הוא שלח לבדוק, ואמרו לו שישבע יותר מקומת אדם. הוא אומר, איך יכול להיות? ואחר כך הוא מסביר, הוא אומר, כשהם באו, אלה שהחריבו את המקדש, היו חופרים, חפשים את הארון. בגמרא, במסכת שקלים ובעוד מקומות רבים, מסופר שאחד שגילה איזה מקום שעלול להיות, מיד מת. ומי שניסה לחפור מיד, המקום הזה עשה בהם גם כן שפטים. אבל יש עקשנים, חפרו. עד שבמקום שהיו שלוש אצבעות, עכשיו יש שלוש אמות ויותר. בזה פירשתי את הפסוק, זכור השם לבני אדום, האומרים, ערו ערו עד היסוד בה. בני אדום אומרים, למי אומרים? זכור השם בני אדום, האומרים. אמרו חז"ל, לפי זה רש"י, האומרים לבבלים. אמרו, תחפרו,
ערו, ערו. מה זה ערו? לגלות, גם כמו בעת עירום ועירייה. תגלו, תגלו, רצו להגיע. אבל ככל שחפרו, רק היו מתים והולכים. הקדוש ברוך הוא הקדים רפואה למכה, הוא גילה לשלמה המלך, שלמה המלך בנה את בית המקדש. אמר לו, תדע שהבית הזה עתיד להיחרב, בגלל עוונותיהם של ישראל. מה עשה שלמה המלך? הבין שזה לא סתם נבואה. הכין מקום, וכך כתוב בנביא, וציווה לבנו, ואמר לו, תצווה לבן שלך ולבן, עד שיגיע המלך מבני בניו של דוד, של שלמה, שהוא בימיו יהיה החורבן. הראה, עשה תוכנית, שלמה המלך היה חכם מכל אדם, עשה תוכנית במעמקי האדמה, בדרכים מעוקמות, הקלטון כזה מיוחד, כדי לשים את הארון לפני שישלטו בו ידי זרים. כשהגיע הזמן של יהויקים, שהוא מזרעו, ונודע לו שהגיע הזמן, בא נבוכדנצר וכו', אמר להם מיד לשים את הארון במקום אשר הכין שלמה, כבר הכין מראש. וכך כתוב בגמרא, וכך גם הרמב"ם בהלכות בית הבחירה, אומר שהארון טמון במקום הזה עם לוחות הברית שהוריד משה מפי הקדוש ברוך הוא, לוחות ושברי לוחות. ושם נמצא גם ספר התורה שכתב משה רבנו בכתב ידו, אות באות מפי הגבורה, ומונח על יד לוחות שהם מעשה אלוקים והמכתב מכתב אלוקים. ועליהם נמצאים עוד הרבה דברים. נמצאים שמה צנצנת המן שהשם אמר למשה שיגיד לארון שימלא מהמן שיוכלים מדבר צנצנת, יהיה למזכרת עוד שמורה. יזכנו השם, עוד נראה את זה בעניין. גם המטה של הארון שהוא שם אותו עם כל המטות ויציציץ ויגמול שקידים, עם השקידים, עם הפרחים, עם הציצים שלו מונח. גם שמן המשחה שהכין משה רבנו, ומשחו בה את המשכן וכליו, ואת הארון ובניו, ולא נחסר ממנה כלום, בנס הייתה עוד עומדת שם גם כן. והקירובים שוחחים בחנפיהם, גם הם נמצאים שם. בית המקדש, המעלה שלו זה לא כל זה, זה תכף נראה מה המעלה. נתחיל במה שקראנו השבת בפרק א' של פרקי אבות. שמעון הצדיק אומר, על שלושה הוא היה משיירי כנסת הגדולה. הוא היה כהן גדול, צדיק, קדוש. הוא אומר, על שלושה דברים העולם עומד. על התורה ועל העבודה ועל גמילות חסדים. התורה זה עיקר של הכל. תלמוד תורה כנגד כולם. העבודה היא הקורבנות, עבודת בית המקדש. הרחמן הוא יבנה בית המקדש, הוא יחזיר העבודה למקומה, זה העבודה. ועל גמילות חסדים. אמרתי עולם חסד ייבנה. אבל מעניין, בסוף הפרק הזה הראשון, רבן שמעון בן גמליאל אומר, על שלושה דברים העולם קיים, על הדין, על האמת ועל השלום. בהתחלה אמר שלושה דברים של שמעון הצדיק, שגדול העולם. גם רבן שמעון גם גדול, אבל דורות רבים יש ביניהם. אז למה צריכים עוד שלושה דברים? הקושיה הזאת, הקשה אותה רבנו יונה גרונדי עליו השלום, אחד מגדולי הראשונים. אם כבר אמרנו על שלושה דברים העולם עומד, למה צריך עוד שלושה דברים? והוא תירץ
רבנו יונה, אומר שלושת הדברים הראשונים שהם תורה ועבודה וגמילות חסדים, בזכותם נברא העולם. גם אחרי שהעולם נברא צריך לקיים אותו. במה מתקיים? בשלושת הדברים של רבן שמעון בן גמליאל. על הדין, על האמת ועל השלום. מרן בית יוסף, לא בדרושים שלו על התורה ולא בהקדמות, אלא בתוך חושן משפט, בתחילת חושן משפט. בביאורו בית יוסף, פירוש של מרן, הביא את הדברי רבנו יונה האלה, והקשה עליהם קושיה חזקה מאוד. מרן, מי שיודע דרכו, כמו שאמר החידה, משנתו של מרן בית יוסף, משנת חסידים. הוא תמיד בדרכי נועם, בשלום, גם כשבא לחלוק בלשון של זהורית, נזהר בכבוד כל אדם. רבנו יונה, אחד מגדולי הראשונים, מרן הקשה עליו והקושיה הייתה חזקה עד שהלך לעשות פירוש אחר. זאת אומרת, הוא לא קיבל את הפירוש של רבנו יונה. למה? מה אמר רבנו יונה? שלושה דברים הראשונים, בהם השם ברא את העולם. שלושת הדברים האחרונים, בהם השם קיים את העולם. אומר הרב מרן בית יוסף, אם השלושה הראשונים יש להם כוח לברוא את העולם יש מאין, על אחת כמה וכמה שיכולים לקיים אותו. בכלל מתי מנה? אז למה צריך הדרה קושיה לדוכתה? למה צריך עוד שלושה דברים חדשים? מרן, כמו שאמרתי, דחה את התירוץ הזה של רבנו יונה, והוא תירץ תירוץ אחר, שנצטרך לעמול הרבה כדי להבין את דברי מרן, דברי קודשו של מרן. הוא אומר מרן, ששמעון הצדיק היה בזמן בית המקדש, ועל כן אמר על התורה, ועל העבודה אמרנו מה זה עבודה, עבודת בית המקדש, ועל גמילות חסדים. אבא רבן שמעון בן גמליאל, הוא היה כבר אחרי המקדש. גמרא אומרת שהלל הזקן היה לפני, בזמן המקדש וגם אחר כך. שמעון בן גמליאל היה הרבה דורות, הוא מאחרוני התנאים. אז כבר לא היה בית המקדש, עבודה, בטלה עבודה, חרב מקדש, ובטלה עבודה. עבודה, קורבנות בטלו, בעוונותינו הרבים. ומאחר ובטלה עבודה, מחפש שלושה דברים אחרים. טוב, אז יחפש דבר אחד מקום עבודה. למה יחפש שלושה? מרן כותב מילים שצריכים להבין אותם. אומר מרן עליו השלום, אומר אחרי שבטלה עבודה, גם התורה זה לא אותה תורה. גם גמילות חסדים כבר אין לנו. ועל כן חיפש רבן שמעון גם לי שלושה דברים חליפיים לאותם שלושה דברים גדולים. אז במקום שאמר שמעון הצדיק על התורה, הוא אמר על הדין, לפחות ישמור דין תורה. ובמקום שאמר על העבודה, הוא אמר על האמת. שנחפש את האמת, זה יהיה לנו מקום עבודה. ובמקום גמילות חסדים, אמר על השלום. אלו הם דברי מרן בית יוסף. ריבונו של עולם, אדם מזדעזע, איך נבין את זה? אחד משלוש עשרה עיקרים של התורה, אולי הכי גדול שבהם, שהתורה הזאת לא תשתנה ולא תתחלף בשום זמן ובשום פנים חס ושלום. ואיך נוכל לומר שהתורה אחרי החורבן זה לא אותה תורה או שהשתנתה או ירדה? מה הפירוש של הדברים האלה? לפני הרבה שנים כשראיתי דברי מרן בחושי משפט,
הייתי ממש, עמדתי נדהם. הקדוש ברוך הוא שלח לי פירוש על פי דברי תלמידו של מרן, רבנו משה אלשיך. אז הייתי קורא בו הרבה. רבי משה אלשיך הוא גדול הדרשנים בעולם, אבל הוא גם תלמידו של מרן, לא רק תלמידו אלא גדול התלמידים. ואחרי מרן הוא היה גדול הדור. זה לא אני אומר, זה כתוב בפירוש או מהרית, חלק בסימן ב' ובן עזר סימן ב'. הוא קורא לו גדול הדור, לרבנו משה אלשיך. היה גאון בכל, השוט שלו מפליא לעשות. הפירושים שלו על התורה אמרו עליו ממשה עד משה, לא קם כמשה בדרוש שלו. רבנו הארי היה, ותלמידיו למדו אצלו. בחיים ויטל, בתיקון של ליל שבת, הוא אומר, הוא מורי ורבי רבי משה אלשיך, אמר לי כך וכך. מסתם עוד יש מקומות. והארי וכל התלמידים היו באים בליל שבת קבוע לשמוע, בליל שישי לשמוע את הדרשה שלו. הדברי אלוהים חיים דברים נוראים. הוא כותב על הפרשה בעקב, שכתוב, הן לאדוני אלוהיך השמיים, שמי השמיים, הארץ וכל אשר עליה. הן לשם אלוהיך השמיים, שמי השמיים, הארץ וכל אשר עליה. בסדר. שואל אלשיך, הפסוק הזה לא מסודר. הוא מתחיל בשמיים, עולה עוד יותר שמי השמיים. פתאום יורד לארץ. היה לו להתחיל, הן לשם אלוהיך הארץ, השמיים ושמי השמיים. למה מתחיל מהאמצע? שמי השמיים זה הכי גבוה, הארץ הכי נמוך, שמיים באמצע, אז זה צריך להתחיל מנמוך. או מלמעלה למטה, יגיד שמי השמיים, השמיים, הארץ, יכול להשאר עליה. אומר אלשיך, שבזמן שבית המקדש היה כאן בארץ, זה הסדר הנכון. כשהיה בית המקדש בארץ, הארץ הייתה גבוהה יותר מהכל. הבא שאמר הזוהר שמהבית המקדש מתברכים, לא רק הארץ מתברכת, גם השמיים מקבלים השפע בשמי השמיים. אז מה היה המקום הכי נמוך? השמיים. שזה אמר, הן לשם אלוקיך, השמיים, זה הכי נמוך. יותר למעלה, שמי השמיים. עוד יותר למעלה, הארץ הייתה גבוהה מן השמיים ומשמי השמיים. שנבין מה זה בית המקדש. לא רק אותנו הגביע. הגביע את כל העולמות. שינה סדרי עולם. מה הפסדנו? בחורבן את המקדש. והנביא אומר, ויהיה להם מקדש מעט אלו בתי כנסיות. כמה שנפאר אותם, זה מקדש מעט, זה בלפחות. וראיתם אותו וסחרתם את בית המקדש. עכשיו מה אומר לנו פה הרשיך? גם זה צריך להבין. הוא אומר שהארץ עצמה הייתה גבוהה יותר מהשמיים ומשמי השמיים. אם ככה, צריך לומר שהלימוד תורה וקיום המצוות שהיה בזמן בית המקדש, יש להם דרגה אחרת. וזאת, על פי מה שאמרו המקובלים, אמרו שלימוד תורה, שעה של שבת, שעה אחת בשבת של לימוד תורה, יותר מאלף שעות בחול. זה דבר צריך להבין אותו. שעה של תורה בשבת, אם אדם למשל בחול לומד בשעה דף אחד או עמוד אחד, אז בשבת ילמד אלף דפים בשעה? לא יכול להיות. אז מה זה יותר מאלף שעות בחול? אלא הפירוש הוא כך. שבת יש עליית העולמות. מעין עולם הבא,
שיום שבת מנוחה. וכשהעולמות עולים ומתעלים, השעה אחת שאדם לומד בשבת היא שווה יותר מאלף שעות של חול. כי במקום הגבוה הזה, איפה שהעולם נמצא בשבת, התיקון שמתקנים בשעה אחת של לימוד, לא יכולים לתקן אותו באלף שעות של חול, אי אפשר. שבת, העולם עולה. בשביל זה יותר מאלף שעות של חול. לפי זה אמרתי, אם ככה, בזמן שבית המקדש קיים, הרי אמרנו, הארץ הייתה יותר גבוהה מהשמיים, וגם משמי השמיים. באיזה גובה הייתה הארץ. אז כשהיו לומדים תורה, זה לא אלף שעות בחור, זה אין גבול. כל רגע של תורה לא יערכנו כל הלימוד שלנו. עכשיו נוכל להבין דברי הבית יוסף עליו השלום. שאומר שלוש הראשונות שאמר שמעון הצדיק על התורה ועל העבודה ועל גמילות חסדים, הם מדברים בזמן שבית המקדש, עובדה שאמר העבודה, זה עבודת המקדש. אז היות והיה המקדש, גם התורה הייתה בערך כזה גדול, כזה גבוה. זה תורה כאילו חס ושלום, זה אותה התורה. בראשית, ברא, שמות, אין הבדל חס ושלום. כפי שכתבה משה רבנו, אות באות, מפי השם יתברך, כל אות. יושב ושומר לכתוב בית, כותב בית, רש, רש, א', בראשית, עוד פעם בית, עוד פעם. והוא כותב, זה אותה התורה, אבל הערך של התורה בזמן המקדש, היה בגובה מרומים, בגודל כזה, שהתורה שלנו לא נחשבת. על כן, בא רבן שמעון בן גמליאל בסוף הפרק, הוא אומר על שלושה דברים, העולם חיים. הוא כבר אומר, כאילו אין לנו חס ושלום תורה, בערך למה שהיה בזמן המקדש. אמר על הדין, אם עושים הדינים, קיימים דין תורה, זה בא במקום התורה עצמה. ועל האמת, במקום העבודה, עבודת המקדש. ועל השלום, שמשתדלים לעשות כל הזמן שלום. אמר רבי שמעון בן חלפתא, לא מצא הקדוש ברוך הוא כלים החזיק ברכה לישראל, אלא שלום, שנאמר אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום. על השלום הזה אומר, זה במקום גמילות חסדים. תראו רבותיי, אני רוצה לספר לכם מה שהיה לי לפני שנתיים. אמרתי את הפירוש הזה לחכם אחד, רבי אברוב, הוא אחד מהרבנים במועצה דתית. הוא היה יד ימינו משמשו של הרב אלישיב, הגאון הרב אלישיב עליו השלום. אמרתי לו את זה, והוא מקורב אצל רב חיים קניבסקי, הגאון רבי חיים. ואמר לו את זה, אז אמר לו, תסתכל בביאור הגרא בסוף פרקי אבות, הגרא האחרון, ככה אמר לו. תראה שיש דבר שמוסיף חיזוק לפירוש הזה. הוא בא התחיל לחפש בסוף, הביא פרקי אבות ומחפש. אמרתי לו, רבי יהודה, מה אתה מחפש? אומר רב חיים קניבסקי, אמר לי שבסוף פרקי אבות, ואני לא מוצא. אמרתי לו, בוא אני אסביר. אתה בטח מחפש הוא פרק שישי, אמר לי כן, אותו פרק שישי זה לא מפרק אבות, זה תוספת. תחפש הוא פרק חמישי, זה סוף. בדיוק הסוף הגרא האחרון, מה אומר? אומר על התפילה שאנחנו אומרים מיד אחרי תפילת 18. עושה שלום ממרומיו, חוזרים, מה אומרים? יהיה רצון פניך השם אלוקינו. ולוקח אבותינו שיבנה בית המקדש ולאמר, תן חלקנו בתורתך. שואל הגרא, רק עכשיו תן חלקנו בתורתך? כל הזמן הייתה לנו תורה, גם כשלא היה בית המקדש, התורה היא הייתה המולדת הניידת שלנו. היא נשאה אותנו על כפיה בכל המדינות ובכל העולם. כולם עמדו עלינו, והיא שעמדה
והצילה אותנו. התורה הייתה לנו, מה זה ביתן חלקנו? אומר הגר"א, אחרי שנחרב המקדש זה כבר לא אותה תורה. אומר פסוק באיכה, מלכה ושריה בגויים אין תורה. כשנחרב המקדש ומלכה ושריה יצאו לגלות בגויים אין תורה, כאילו אין תורה. אז זה, שמחתי על זה כמוצא שרר רב, שזה מתאים ממה שפירשתי, ורק בזה, ואין לנו דרך אחרת להבין דברי הבית יוסף בחושן משפט. ואם מרן כתב את זה בחושן משפט, לא בספרי דרוש, הוא רואה בזה הלכה. כמו שכותב כל ההלכות, מרן הוא הפוסק של כל העולם. הוא כתב את זה בחושן משפט. לא חשבתי לדבר מזה, אבל כשאמר לי כבוד הרב, מרן דאתרא, שיש פה כולל ועכשיו מתחילים מחזור חדש, אמרתי אם ככה, יש פה לא רק מקדש מעט של תפילה, אלא גם מקדש של תורה. אשריכם אשריכם. אני רוצה שכל אחד מהמתפללים ידע שבזכות זה שיש כולל שלומדים תורה, הערך של כל אחד עולה ועולה, ויזכו כולם לברכות שהתורה נותנת. זה שלומדים, אלה שלומדים אשריהם אשרי חלקם. אבל זה עומד גם לכל המתפללים ולכל השכונה ולכל עם ישראל. כל יהודי שלומד תורה, אור גדול ליהודים. ליהודים הייתה אורה ושמחה וססון ויקר. אורה זו תורה. מה זה אורה? כנר מצווה ותורה אור. זה האור של הכל. זה התורה, ועל כן גם אני מבקש מכם. זכיתם למקדש מעט מפואר, פאר שבתפארת במפורת יוסף. בבקשה מכם, כל אחד יראה חובה לעצמו. וזו חובה. זו חובה בהלכה, אין בה מחלוקת. כך כתב הרמב״ם, כך כתב מרן בשולחן ערוך וירדעה, אין בזה מחלוקת. מה הלשון שהרמב״ם אומר? חייב כל איש ישראל ללמוד תורה ביום ובלילה, בין אם הוא צעיר ובין אם הוא זקן, בין אם הוא עני ובין אם הוא עשיר, אפילו חולה ובעל איסורים, אפילו יש לו אישה וילדים, בכל מצב. ואומר שם עד זיבולה בת ראיתה, עד רגע האחרון של החיים חייבים ללמוד. נכון שיש עלינו עול הפרנסה של האישה והילדים, וצריך להתמודד. אדם יצא אדם לפעולו ולעבודתו עד הערב, אבל יגזול. הווה ממעט בעסק ועסוק בתורה. זה הניסיון שלנו. זה החוכמה, למעט בעסק. העסק מושך. כי כל רגע אפשר להרוויח עוד, הווה ממעט בעסק. תהיה שמח בחלקך. ולא העסק הוא שמעשיר, ולא העבודה היא שמעשירה. ברכת השם היא שמעשירה, ואין בה עצם. ברכת השם היא העיקר, והברכה מצויה בתוך התורה. יהי רצון שכמו שזכיתם ואנחנו זוכים לראות את המקום הקדוש הזה בנוי על תילו, מבית ומחוץ. מחוץ זה כל היופי וכל ההדר, מבית זה התורה שלומדים והתפילות שמתפללים. יהיה רצון כך נזכה ונראה עין בעין בשוב השם שיבת ציון, בבניין בית המקדש, כמו שכותב הרמב״ם בסוף הלכות מלכים, שהתפקיד העיקרי של המשיח, יש לו כמה תפקידים, אבל מהו העיקר? הוא בונה מקדש במקומו. אין מקום אחר. המקום שמור, ובעזרת השם ירוע עינינו וישמח ליבנו ותרל נפשנו במהרה בימינו. אמן ואמן.